הזה אנחנו נראה איך להעלות סרטון שלכם ליוטיוב במצב שהוא לא גלוי לכולם. אז אתם נכנסים ליוטיוב, מצד שמאל למעלה או ימין, תלוי בהגדרות שלכם, יש פה ציור של מצלמת וידאו כזאת עם פלוס. לחיצה עליה, ואז בחלון שיפתח בוחרים בהעלאת סרטון. בחלון שיפתח, אנחנו צריכים לבחור את הקובץ להעלאה, נלחץ פה, ננווט אל הקובץ בתיקייה שלנו, ונבחר צ'וז. מה שקורה כרגע, יוטיוב מתחיל להעלות את הקבצים, את הקובץ, לתת שם לסרטון שלכם, נגיד פה נקרא לזה בשם של הרלוונטי לוידאו שלנו, ואפשר לעשות פה מידע על הסרטון וכן הלאה. כבר קיבלנו פה לינק לעתיד לבוא. למטה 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 צריכים לציין שהסרטון לא נוצר במיוחד לילדים, זה חשוב עם ההבטחה היום. עושים הבא, לא מעניין השלב הזה, אפשר לדלג עליו כרגע, ופה זה מה שמעניין אותנו. הדיפולט, ברירת המחדל זה שהסרטון הזה הוא פרטי, אף אחד לא יכול לצפות בזה. מה שאני רוצה שתעשו, תשימו לא רשום, זה אומר שרק מי ששלחתם לו את הסרטון הזה, יכול לפתוח ולצפות בו. כמובן שתמיד אפשר להיכנס אחר כך ולשנות לפרטי, לגלוי לכל, פאבליק. מי שעובד עם הממשק האנגלי, אז פרטי זה פרייבט, לא רשום זה unregistered, סליחה, unlisted, וגלוי לכל זה פשוט פאבליק. סיימנו פה, לוחצים מצד שמאל למטה על שמירה, וזה הכל, פשוט מחכים שיוטיוב יסיים את ההעלאה. בסוף ההעלאה, אפשר לסגור כבר את החלון, בסוף ההעלאה אתם תראו פה מצד שמאל למטה, שיסתיים הסרטון שלנו, והוא מוכן לצפייה. זה הכל.